בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו למצגת המשקיעים של חברת פילר לסיכום תוצאות שנת 2024. הדוחות הכספיים פורסמו ביום חמישי בשעות הערב, ומצגת החברה פורסמה לפני זמן קצר ותלווה אותנו בשיחה זו. נמצאים איתי כאן בחדר מר מתן טיסר, מנכ"ל החברה, ומר גיא שלומוביץ', חשב החברה. בדקות הקרובות נזכור את עיקרי ההתפתחויות והתוצאות בתקופה המדווחת, ולאחר מכן נענה על שאלותיכם. את השאלות אפשר להקליד בדרך הלשונית Q&A הנמצאת בסרגל התחתון של המסך. כעת אני מעבירה את רשות הדיבור למנכ"ל החברה. מתן, בבקשה. בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם לויבר שלנו. בדקות הקרובות נזכור בקצרה את עיקרי הישגי שנת 24, לאחר מכן נענה על שאלות. פילר החלה את פעילותה לפני למעלה מ-50 שנה, ומהוותיקות בישראל בתחום הייזום והביצוע של הנדל"ן המניב, בעיקר בתחום התעשייה והלוגיסטיקה, וכן פועלים למעלה מ-20 שנה ברומניה. החברה נסחרת כיום בשווי של למעלה מ3 מיליארד, במדדים מובילים תל אביב 125 ו-90. נזכור בקצרה את תחומי הפעילות של החברה. זה תחום כמובן העיקרי המוביל, הנושא של השכרת מבנים, למעלה מחצי מיליון מטר מניבים מושכרים בתפוסה של 97%, 99% אפילו נכון לתאריך זה אחרי המאזן, הזכרנו נכס נוסף, כ-250 מיליון ש"ח הכנסות משנת שכירות בשנת 24, שזה גידול של כ-8% ביחס לשנה הקודמת. תחום הקמת המבנים שבו החברה מחזיקה בסיווג ג' 5, אנו הקבלן המבצע של עצמנו, מאפשר לנו גם ליהנות מרווח קבלני בנוסף לרווח היזמי, ולמקסם את יתרונות של גמישות ויעילות תפעולית. נכון לתאריך המאזן, כיום יש 43,000 מטר בהקמה ו-134 בתכנון ופיתוח, ובנוסף 140,000 מטר או 140 דונם זכויות קרקע להקצאת מקרקעין, 100 בשיווק ו-223 יחידות מגורים בתכנון. המגזר השלישי נושא של הארכיב, כ-5.6 מיליון תיבות, מהם 4.2 בישראל. הפעילות הזאת יושבת על כ-60,000 מטר שטחי אחסנה בישראל וברומניה, כ-95 מיליון ש"ח הכנסה בשנה זו. במגזר האחרים, החברה יש כבר 13 מגה של מערכות סולריות מותקנות שהפיקו ב-24 הכנסות של כ-9.3 מיליון ש"ח, ושתי חברות כלולות שהרוויחו כ-20 מיליון ש"ח גם בשנה הזאת, בדומה לשנה הקודמת. אם נעבור על עיקרי תוצאות 24, אז גדלנו כאמור בנושא הכנסות שכר הדירה בכ-8%, ב-NOI ב-8.5% וב-Same Properties 6.3%. השנה אנחנו מפרסמים גם נתון של FFO פעם ראשונה, צמח בשנה הזאת ב-11% בשנה קודמת והסתכם ב-126 מיליון. נחדד שה-FFO לא כולל את הפעילות, את הרווח התזרימי של הארכיב, שהוא כ-36 מיליון, כך שבפועל הוא גבוה יותר. אם נסתכל רגע על מספרים ומגמות, העשייה מקבלת ביטוי הן בהשבחת נכסים קיימים ופיתוח נכסים קדימה. ההון העצמי גדל בכ-10%, ההכנסות בשנה האחרונה ב5%, והמדד של ה-FFO שאנחנו מציגים גדל בכ-11%. מבחינת עיקרי האירועים, אז בשנת 24 השקענו 170 מיליון שקל בפיתוח והקמת מבנים, חלקם בקרקעות וחלקם במבנים. דוגמה אחת, זכייה במכרז 35 דונם בחריש, ובמקביל השקענו במבנים, בהקמה ובפיתוח תחום המגורים. נעבור בזריזות הנושא של האסטרטגיה, אבני היסוד שמנחים אותנו. מאז ומתמיד התמקדנו בהקמה והשכרה של מבנים לתעשייה ולוגיסטיקה, בדגש על הקמת מתחמים. עוד החברה מתאפיינת בגמישות תפעולית, הזרוע הפנימית שציינו שאנחנו הקבלן של עצמנו, מקסום התשואה לנכס על ידי
גם על ידי השכרת נכס גנרי שההתאמות מתבצעות על ידי הסוחר ומתאים לכולם, גם על ידי המערכות הסולריות שמקימים, והנושא האחרון, הנושא של הרחבת המגזר הארכיב, אם זה ברומניה, אם זה רכישת חברות בישראל. נראה פה, יש ככה רואים מפה של הפריסה, כ-3.8 מיליארד שווי של הנכסים, מתוכם 90%, כ-466 בתחומי הלוגיסטיקה והתעשייה, ואחרים במסחר ומקבצי דיור, מסתכם לסך של חצי מיליון מטר. בישראל התפוסה 97%, לאחר המאזן מוזכר נכס נוסף שעומד היום על 99%, ברומניה 100%. 117 נכסים בפיזור גיאוגרפי, תמהיל של 150 סוחרים, רוב המבנה הלוגיסטיקה נראה גם בתמונות, מבנים חד-קומתיים, ושיעור תשואה מייצג 6.6%, 3 מיליארד ש"ח נכסים שאינם משועבדים. בשקף הזה אפשר לראות את הגידול בשטח המבנים, לצד גידול בהכנסות מהשכרה, רואים בעצם עלייה של, אפשר לראות פה את העלייה של המחיר הממוצע למטר, של השכירות, וב-NOI שגדל גם יותר מההכנסות, מה מראה את היעילות של המבנה והאפשרות שה-NOI יותר גדול מההכנסות. השקף הבא מראה לנו מפלח בעצם את שיעור הצמיחה בהכנסות. אפשר לראות פה מה נובע מהחלפת סוחרים וחידוש הסכמים בנכסים קיימים, מה נובע מנכסים חדשים ומה נובע מהמדד. אפשר לראות שגם בשנה הזאת, מעבר למדד, יש עלייה של 5% מהנכסים הקיימים. אפשר לראות קצת דוגמאות לנכסים של החברה, באמת כמו שאמרנו, נכסים שהם גנריים, חד-קומתיים, מעין קופסאות שמאפשרות לאכלס כל דייר. פה יש מתחם בקיסריה שכ-30,000 מטר בנוי על 60 דונם, מתחם במבוא כרמל 25,000 מטר בנוי על קרקע של 45 דונם, התמונות מצד שמאל של הסוחרים בפנים. עוד מספר, מצד ימין מפעל ריבליס שהוכלס השנה, ועוד נכסים נוספים. על מנת לחדד את מנועי הצמיחה והפוטנציאל העתידי בפורטפוליו של החברה, הוספנו פירוט רחב יותר ביחס לנכסים שנמצאים בהקמה ותכנון. ניתן לראות שיש 11 מבנים שנמצאים בהקמה ובתכנון, בהיקף של כ-87,000 מטר, אשר צפויים לתרום באופן הדרגתי במהלך 4 שנים הקרובות, כ-40 מיליון ש"ח הכנסות בתפוסה מלאה, חלקם הגדול כבר בשנתיים הקרובות. הכנו איזשהו סרטון שמראה קצת את הפעילות של הבנייה, נציג אותו עכשיו. כאמור פה אפשר לראות את מה שראינו בסרטון, כרמיאל, באר שבע, ויש פה עוד נוסף באר שבע שלב ב', מבנה שהוא דוגמה קצת אחרת למבנה תלת קומתי שמשמש גם לסוחרים יותר קטנים ומשלב מסחר בפנים, בקומת קרקע. פעילות נוספת שיש שמשיקה לעניין
תעשייה ולוגיסטיקה במגזר הקיבוצי. אז לפני שנה וחצי החברה נכנסה לשותפות ורכשה זכויות לקרקע. בסך הכל מדובר על כ-140 דונם במגזר הזה, שמאפשרים לנו לבנות כ-73,000 מטר, שמהווים עתודה קרקע לשנים הקרובות לחברה. מבחינת רומניה, אז גם שם אנחנו נמצאים, מכירים, פועלים למעלה מ-20 שנה, כיום יש 28,000 מטר בנוי שמוזכרים במלואם, ובהקמה כ-11,500 מטר נוספים. אנחנו נותנים פה פירוט קדימה לגבי רומניה ל4 שנים הקרובות. אפשר לראות שיש כ-90,000 מטר להקים, שיתרמו כ-17 מיליון ש"ח הכנסות נוספות לחברה. אז מבחינת תחום המגורים, אז החברה יש לה פעילות כבר גם למעלה מ-20 שנה במגורים, שמתבססות על הניסיון, יכולת הביצוע וההקמה העצמית של המבנה מגורים. מדובר על פעילות יחסית לא גדולה ביחס להיקף של החברה, אבל אנחנו בוחרים בהתאמה את הפרויקטים שמתאימים לנו מבחינת כלכליות, מבחינת מיקומים, תוך הסתמכות על המשאבים הקיימים. כיום יש בהקמה פרויקט ברמת אביב שנציג, ובעתלית ובאור עקיבא פרויקטים מתוכננים. הפרויקט ברמת אביב, אז הייתה הריסה, מדובר על פרויקט פינוי-בינוי, הייתה הריסה ועלייה על הקרקע במהלך חודש דצמבר האחרון, כאשר אנו צופים שהפרויקט הזה יניב רווח של 90 מיליון ש"ח לפני מס, חלק החברה הוא 60%, ומייצג כ-27% רווחיות ביחס לסך המחירות. פה אנחנו רואים את הפרויקט בעתלית שמתוכנן, הוא באור עקיבא. החברה רכשה את הקרקעות האלה בשנת 23 ועובדת על פיתוח שלהם. המגזר הנוסף שאנחנו מציגים פה, מגזר הרכיבאות. אז החברה גם בישראל וגם פעילה גם ברומניה, סך הכל כ-5.6 מיליון תיבות. הפעילות הזאת יושבת על 62,000 מטר במרכזים לוגיסטיים של החברה, שהם בעצם מבנים גנריים. החברת הרכיב משלמת שכר דירה במחירי שוק, וכל הרווח שהיא מציגה היא אחרי שהיא משלמת, והמבנים האלה גם יכולים לשמש במידת הצורך כל פעילות אחרת להשכרה גם לחיצוניים. מבחינת ההכנסות אנחנו רואים יציבות ועלייה קטנה, כנ"ל גם ברווח המגזרי, ויציבות במספר התיבות. פעילות נוספת, נושא שנכנסנו במספר שנים האחרונות, נושא של המערכות הסולריות על גגות החברה. בסך הכל יש כיום 54 מערכות מותקנות ועוד כ-15 מערכות בפיתוח. צפויות, בשנת 24 מדברים על הכנסה של 9.3 מהקיימות, שב-25 צפוי להיות 10, ובסיום כל ההקמה מתכוונים להגיע לכ-21-22 מגה מותקן, שיניבו 13 מיליון ש"ח. בנוסף, החברה גם בוחנת הרחבה של המערכות הקיימות והקמה של מערכות לאגירת חשמל בנכסי החברה. לחברה יש שתי חברות שנחשבות חברות כלולות. בנושא תחום של השכרת ציוד, החברה מחזיקה 50% מניות חברת ויגולד, עוסקת בהנדסת תבניות, פועלת במתחם של החברה באריאל, שבשנת 24 תרמה כ-8.1 מיליון ש"ח לרווח הנקי, לעומת 6.7 בשנה הקודמת. חברה נוספת שהחברה שבילה מחזיקה 44%, גם כן עובדת מתוך מבנה של החברה בקריית גת, והחברה הזאת תרמה כ-12.3 מיליון לרווח הנקי. סך הכל
גם בשנת 23, גם ב-24, שתי החברות האלה הוסיפו 20 מיליון ש"ח לרווח הנקי של וילאר. פה אפשר לראות את התמצית של הנתונים המאזניים. לסיכום ככה של כל הנקודות שעלו פה במצגת, אז באמת אפשר לראות, וגם המצגת מייצגת אופן פעילות של החברה והאיתנות הפיננסי והצמיחה קדימה שהחברה מתכננת בכל המגזרים, בדגש על ההשכרה של נכסים תעשייה ולוגיסטיקה, בדגש בארץ וגם ברומניה. זהו. תודה אז רבה. אם יהיו שאלות אנחנו נענה עליהם עכשיו. תודה רבה לכל מי שהשתתף. תודה רבה מתן. בינתיים כבר עלתה כאן שאלה אחת, האם אנחנו בונים את הנכסים באופן ספקולטיבי? יש לנו, בהחלט אנחנו במתחמים ואנחנו מחלקים אותם למבנים, אז אנחנו מרגישים בנוח לבנות, גם בגלל ההיקף שלנו, מספר נכסים באופן ספקולטיבי, תוך שאנחנו רואים שהשוק בעצם מקבל החלטות בטווחים יחסית קצרים, אז אנחנו עומדים עם הנכסים מוכנים, מאוד בטוחים במה שאנחנו בונים, בהתאמה שלהם, מדובר באמת, כמו שציינו, בנכסים גנריים, אז אין לנו חשש מלבנות נכסים כאלה. שזה בעצם שאלה דומה שנשאלה פה, שאלה נוספת, מה שיעור השיווק של הנכסים בהקמה, ואיך רואים את הביקושים? כרגע יש לנו משאים ומתנים מתקדמים ביחס גם לנכסים בהקמה, אנחנו מזהים ביקושים, לדוגמה ביקושים יפים בצפון הארץ, גם בנושא להחלפת סוחרים במבנים קיימים, אז כמו שאמרתי אין לנו חשש כזה. האם מרכיב הארכיבאות מנוע צמיחה? נראה שהסקטור די בסטגנציה. תראו, אין ספק שהארכיב הוא עולם פיזי שהוא לא תואם את הנושא הדיגיטלי וההתקדמות הדיגיטלי. אנחנו כן מרגישים בנוח עוד פעם עם ההכנסות הקיימות, נכון שלא נראה שם צמיחה גדולה, אבל השיעור הרווחיות והזה סך הכל נשמרת גם בשנים האחרונות. לא כל כך היא לא יורדת, כי עוד פעם אין דיגיטציה אחורה, אלא רק קדימה. ברומניה כן עדיין, בגלל שהיא יחסית מדינה יותר בירוקרטית במדינת ישראל, יש גידול בתחום הזה. בארץ אנחנו רוכשים חברות, ועל ידי זה שומרים גם כן על גידול. ונזכיר עוד פעם שבמידת הצורך, גם אם העסק קטן, הנכסים הם נכסי רגילים, נכסי לוגיסטיקה שיכולים להיות מושכרים לכל אחד. שאלה נוספת, מה מעניין אתכם מבחינת רכישות? האם אתם רואים הזדמנויות היום? קודם כל גם אנחנו רואים הזדמנויות בנושא קרקע, כמו שרכשנו אותה בחריש. אנחנו בוחנים רכישות של מבנים מניבים, אנחנו רואים שמתחילות להגיע ויש יכולות להיווצר הזדמנויות, ואנחנו נהיה שם מוכנים עם יכולות הכלכליות שלנו. שאלה נוספת בנוגע למחירי השכירות הממוצעים בענף, האם יש איזשהו שינוי שאתם מרגישים? בסך הכל מחירי השכירות בתעשייה והלוגיסטיקה הם יציבים, כמובן שלא רואים ירידות, ומבחינת החברה בנכסים שמסתיימים הסכמים של 5 שנים, 7 שנים, אז גם ישנה עלייה משמעותית. האם אנחנו נותנים תחזית ל-FFO ו-NOI ל-2025? לא, החברה לא נותנת תחזית לשנת 25. שאלות נוספות, אני לא רואה שיש, אז תודה רבה מתן. תודה רבה לכולם. רגע. המדיניות הדיבידנד של החברה, שאלה נוספת.
מדיניות הדיבידנד של החברה היא לחלק 25% מהרווח הנקי ללא רווחי שערוך, ואנחנו עומדים בזה בשנים האחרונות. מקפידים. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם.